אוקיי, אז איך להתחיל לעבוד במצב לילה כשאנחנו עובדים במנואל, בידני מלא? אז קודם כל אנחנו צריכים לעבוד באיזו יחסית נמוך כדי שנוכל לקבל תאונה לא מגורענת, אפשר להיות שפה אני באיזו 200. ואחד הדברים שאני ארצה זה לעבוד בצמצם סגור יחסית, כמו 8, כדי שנוכל לקבל פחות זליגות של אור וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו בחרתי את האיזו 200 בצמצם 8, אני מצא מניואל, וכרגע אני צריך להתאים מהירות תריס שתיתן לי פה במד האור חשיפה נכונה. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אנסה לתת יותר זמן. אופה, סליחה, אני באיזו. וכרגע אני אנסה לתת יותר זמן לתריס. הנה, אפשר לראות ששמתי פה 10 שניות ומד האור כבר מראה לי שאני במינוס אחד לפי החשיפה המומלצת של המצלמה. בואו ננסה להגיע לחשיפה נכונה לפי זה. אוקיי. אפשר לראות שב-20 שניות אני מקבל חשיפה שהמצלמה מגדירה כנכונה. כל מה שנשאר כרגע זה לעשות פוקוס ולצלם. בכל הזמן הזה המצלמה שלנו עדיין מצלמת, אפשר לראות פה את האור מהבהב, זה אומר שהיא מקליטה את התמונה, בעצם חושפת את החיישן. אוקיי, והנה התמונה שקיבלנו. כן, אפשר לראות בצורה מאוד מאוד יפה, שעדי חשיפה ארוכה, צריכים לקבל כאן תמונה מאוד מאוד יפה של המגרש משחקים הזה, המדשאה הזו. מאוד מאוד יפה, וככה זה נראה כשמסתכלים על זה בעין. זה הכל, מקווה שזה היה הסבר מספיק טוב, קליל וזריז. ביי.